שתיים, שלוש! שתיים, שלוש! הלאה, הלאה, הלאה! קדימה, קדימה! הלאה, אביעד ראשון, אמנון שני. קדימה, קדימה, חזק על הבננה, חזק! איזה יופי! קדימה, אביעד ראשון. הלאה. הלאה, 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 לא עושים שבועים. חזק, חזק. הלאה, אורן ראשון, אביעד אחריו. שוקי שלישי ואמנון רביעי. קדימה. איזה יופי. כל הכבוד. הלאה, הלאה, חזק. אורן ראשון, אבי השני. הלאה, הנה אמנון, הנה שוקי. כל הכבוד. הנה אורן ראשון, הנה אביעד. הלאה, חזק, לא עושים שבועים, חזק. חזק על הבננה, אומנות. שלוש סיבובים, כמה? יש מנצח! יש מנצח! לא, לא, לא! רגע.